בוא נפתור עוד שאלה בהסתברות ששאלו אותנו באתר. זו שאלה מתוך הספר של בני גורן, לארבע יחידות, זה שאלת סיכום. לגבי, זה הספר הזה, מי שרוצה, עמוד 454, אנחנו נקרא את השאלה ונענה. אומרים שבארץ מסוימת כל יום הוא יום שמש או יום גשם, אין באמצע, יום שמש או יום גשם, שחור לבן. ההסתברות ליום שמש אחרי גשם היא 0.3. נסביר. ההסתברות ליום, יש אפשרות כזו, נכון? יש שמש, גשם. בואו נרשום. שמש, גשם. זה ביום הראשון, יש אפשרות ששמש או גשם. ביום השני למשל, גם שמש, גשם. גם פה ביום השני, שמש, גשם. אם נרצה ביום השלישי, נוכל להמשיך ככה בהתאם. אתם יודעים מה, אני אמשיך פה. שמש, גשם, ופה. שמש, גשם. אפשר גם פה, אבל אני מבטר. זה מבטא שלושה ימים. יום ראשון שמש, יום שני שמש, יום שלישי שמש. עכשיו בואו נדבר על ההסתברויות. ההסתברות ליום שמש אחרי גשם היא 0.3. כלומר, אם יום לפני ירד גשם, ההסתברות שיהיה שמש יום אחרי זה 0.3. אז בואו נראה. יש לנו פה גשם, ואחרי זה שמש. ולכן ההסתברות שתהיה שמש זה 0.3. ירד גשם יום לפני, ההסתברות לשמש 0.3. וזה אוטומטית משלים ל-1, 0.7. כתוב גם שההסתברות ליום שמש אחרי יום שמש היא קבועה. כלומר, איזשהו נעלם, היא קבועה. היא לא משתנה, אבל היא קבועה. נקרא לה פי. זאת אומרת, הנה פה. הייתה שמש, שיום אחרי יש שמש, ההסתברות פי. ופה, מה ההסתברות שיש שמש? שמש אחרי שמש זה פי. יום לפני הייתה שמש, לכן ההסתברות היא קבועה, היא פי. זה אוטומטית משלים ל-1. אז יהיה 1 מינוס פי. בואו נסתכל על הענף הזה, איך נשלים אותו. היה לנו גשם ולמחורת שמש. ההסתברות שתהיה שמש, אם יום לפני היה גשם, זה נתון לנו בשאלה. יום לפני היה גשם, ההסתברות שיום אחרי תהיה שמש זה 0.3, כמו פה, גשם, שמש, הנה, יום לפני ירד גשם, לכן ההסתברות לשמש זה 0.3. וההסתברות פה תהיה המשלים. 0.7. אז ככה סיכנו את העץ והסברנו את כל המבנה הזה. טוב, חשב את ההסתברות זו, מה זה הסתברות? זו את פי, רוצים שחשב את פי, אם ידוע שיום א', שאם יום א' הוא יום שמש, אז יש הסתברות של 0.4 שיום ג' הקרוב יהיה יום שמש. מה אומרים לנו בעצם? אומרים לנו, ידוע שביום א', אנחנו, כאילו, מכל ההסתברויות האלה שציירת, אומרים לי, עזוב אותך. ידוע שביום א' ירד גשם, הייתה שמש. הנה. מחקתי, כי אמרו לי, זה ידוע. יום א' הייתה שמש. לכן, ההסתברות שביום שלישי תהיה שמש זה 0.4. בואו נראה מה זה ההסתברות שביום שלישי תהיה שמש. יום שלישי זה יום שלישי, הנה, זה שמש או זה. אבל אנחנו לא יכולים ישר ללכת, אלא אנחנו צריכים לפי המסלול. זה ידוע הדבר הזה, זה ידוע, זה הסתברות אחת, זה כאילו ידוע שהיה שמש ביום ראשון. אז אין פה הסתברות, זה ידוע, ידוע זה 100%, הייתה פה. לכן זה המסלול הזה שביום שלישי תהיה שמש, זה ההסתברות הזו, זה המסלול הזה והמסלול הזה. בואו נראה. ידוע שהייתה שמש, לכן ההסתברות שביום שלישי תהיה שמש זה זה, פי כפול פי. והמסלול הזה, 1 מינוס פי, כפול 0.3. 1 מינוס פי כפול 0.3. מה אמרו לי על ההסתברות הזו? שהיא שווה 0.4. עוד פעם, עכשיו אני אומר את מה שאמרו בשאלה.
אומרים ידוע שאם יום א' הייתה שמש, ההסתברות שביום שלישי ירד גשם זה 0.4. זה בדיוק הסיפור הזה שעשינו, הפכנו את זה לנוסחה. עכשיו יש לנו רק לפתור את זה. פי בריבוע פלוס זה 0.3. זה מינוס 0.3 פי. נעביר את ה-0.4 שווה 0. בואו נכנס איברים. פי בריבוע מינוס 0.3 פי, זה וזה, זה 0.1 שווה 0. נפתור את זה בנוסחת השורשים, פלוס מינוס, תכף נראה, ניקח מחשבון, נעשה 0.3 בריבוע, זה פלוס 0.4 כנראה, זה צריך להיות 0.9, 0.7. 0.7, אז אפשרות 1, 0.3, 0.7, לחלק ל-2, זה חצי. אפשרות שנייה היא תהיה במינוס, מינוס 0.2. כמובן שאנחנו ניקח את האפשרות הזו. פי שווה 0.5. זהו, אתם מוזמנים להיכנס לאתר קיבינימטיקה ולבקש שאלות שנפתור אותן מספרי בני גורן, יואל גבע, כל ההוצאות ארכימדס, ידית כהן, מריאן וכל אלה. אז ביי להתראות.